תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. שלום רב לכם, מבזק הספורט של אקטואלק, מתחילים. אמש ניצחה מכבי תל אביב את מכבי נתניה 4-1 במסגרת המחזור ה-29 בפלייאוף העליון. שחקני הקבוצה המשיכו עם חגיגות האליפות הספונטניות, אך ולדימיר איביץ', מאמן הקבוצה, עדיין עסוק בהפסד לבני יהודה בחצי גמר הגביע. בסיום המשחק אמר המאמן, מבחינתי לא הפסדנו באמת בחצי הגמר. מבחינתו של המאמן, הוא גם מאמן ברצלונה ולא מכבי תל אביב, גם זכה בליגת האלופות ולא באליפות, וגם מאמן את מסי ולא את שירן ייני. הפועל רעננה מתוסכלת מההפסד אמש לאשדוד 2-1 וההסתבכות בקרבות התחתית. אשר אלון בעלי הקבוצה התאכזב לא פחות גם מהקהל, אשר רכש 13 כרטיסים בלבד בקופות. אוהדי רעננה זעמו והחליטו להחתים עצומה כתגובה. עד כה 5 חתימות נאספו. אלון בוזורגי, שחקנה של אחי נצרת, פונה עם אשתו לבית החולים לאחר שנפצע קל בתאונת דרכים. הסמל המסחרי של החלוץ הוא המסכה של גיבור על ספיידרמן, אותה הוא עוטה על פניו לאחר כל כיבוש שער. לכתבנו נמסר כי היכולת להוציא קורי עכביש מהידיים לא נפגעה כלל. רפואה שלמה ספיידרמן. כמו לפני כל בחירות בשנים האחרונות, ואיכשהו במקרה, ערב לפני ייפגשו הערב הפועל תל אביב וביתר ירושלים למשחק מסקרן. ארגון האוהדים של ביתר ירושלים לה פמיליה ים על השחקנים, תצטרכו לרדת מהארץ אם לא תנצחו את הפועל. אני אמליץ לשחקני ביתר לארוז מזוודות מראש. בפעם הקודמת שמישהו הכיס את האוהדים, הם שרפו את המועדון. ינקלה שחר, בעלי מכבי חיפה, חוגג היום יום הולדת 78. אוהדי הקבוצה שלחו עשרות ברכות לבעלים, וגם אנחנו נסיים את המבזק עם ברכה משלנו. אז מה נאחל לנשיא שיש לו הכל? שמכבי חיפה תפסיק לסבול, ושתזכה לצעוק יש אחרי כל גול, למרות שאין הרבה כאלה במשחקים של מכבי חיפה. נאחל לך המון נחת ובריאות, ושמכבי חיפה תזכה באליפות, או לפחות תנסה להיאבק. עד כאן מבזק הספורט להיום. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.